כ"ה בניסן הוא יום ההילולה של הדברי חיים מצאנז, שהיה מהמופלאים בדורו, ואפשר להגיד שהוא הצטיין, כך הצדיקים אמרו, החידוש הוא היה ענק בכל אחד מהעמודים שעליהם העולם עומד, גם בתורה, היה מגדולי המשיבים בדורו, מגדולי הפוסקים, גם בעבודה, בתפילות מופלאות ובישועות שהוא פעל בהם, וגם בגמילות חסדים, בצדקות בלי שיעור, שהוא גמל. לכן מתאים לספר סיפור עליו מכל אחד מהקווים, שהוא בכל אחד יש ריבוי עצום של סיפורים, אבל אחד קטן על כל אחד. פעם באה אליו אישה, מרת נפש וענייה, שאין לה פרוטה לפורטה, הוא שאל אותה אם יש לה משהו שהיא עובדת בו, היא אמרה שיש לה דוכן של תפוחים, ואת לא מתפרנסת מזה, היא אמרה שלא, שאנשי העיר אומרים שהתפוחים שלה לא טובים. בלי להתבייש ובלי להתבלבל, הדברי חיים מצאנז ניגש לדוכן שלה בשוק, נעמד לידו והתחיל לצעוק, מי רוצה לקנות תפוחים, תפוחים טובים, תפוחים מצוינים, רואים שהמרא דאתרא, הרב הגדול וגם האדמו"ר הגדול, עומד ומוכר תפוחים, כולם רצו לקנות תפוחים ושילמו עליהם מחיר כפול ומכופל, בתוך זמן קצר נגמרה כל הסחורה והיא הרוויחה יותר מתמיד, ואז אמר לה דברי חיים, את רואה, התפוחים שלך טובים, רק בני העיר לא ידעו את זה. סיפור יפהפה, כי הוא עשה את זה בגופו, הרי בסכומי צדקה עצומים שהוא גלגל, הוא ודאי יכול לתת לו יותר ממה שהוא מכר לתפוחים באותו יום. אבל הוא רצה לייקר בעיניה את העסק שלה, להמשיך ברכה בעסק שלה, וגם כמו שלכל אחד מאיתנו לפעמים צריך לגלות, שהתפוחים שלך טובים, רק לא יודעים מזה. אבל יש לך את הכל תחת ידך, ואתה יכול למכור את זה. סיפור של תפילה, דברי חיים היה לו רגל פצועה, עם פצע, עם דם ומוגלה, וכל פעם כשהוא היה מוריד גרביים, זה היה נדבק, היה מסובך, וזה לא הצליח להתרפא, כי כל פעם כשהוא היה מתפלל, הוא היה נכנס להתלהבות עצומה, לדבקות עצומה, והוא היה רוקע ברגל בזמן התפילה, והפצע היה נפתח מחדש, וזה אף פעם לא התאחה. אשתו בצער לה נסע לרבי מרופשיץ, היה רבו, ואמרה שיפעל עליו, שירגיע. אז הוא קרא לו ודיבר איתו, ואמר לו, שאתה רוצה לרקוע בתפילה, תרקע עם הרגל השנייה, ותשמור על הבריאות שלך, תשמור על הרגל שלך. אז הדברי חיים אמר, קיבל על עצמו, הרבי אומר, והוא, אבל בתפילה הבאה, הוא התחיל להתפלל, ועוד פעם התחיל לרקוע עם אותה רגל. אז הרבי שלו שאל אותו, אבל סיכמנו, איך זה? אז אמר לו דברי חיים, מה, אני מלאך, שאני יכול תוך כדי התפילה גם לשים לב באיזה רגל אני רוקע? זה סיפור יפהפה על דבקות בתפילה. וסיפור שלישי של תורה דווקא לא מכוחו של הדברי חיים כמשיב עצום וכמחדש עצום בתורה, אלא כוח שהוא פועל עם קריאה בתורה. היה יהודי פשוט, בעל עגלה, שהגיע אליו, אולי פשוט הביא אליו חסידים, ובקריאת התורה בשבת, אף על פי שהגבאים לא אהבו שמוסיפים עליות ולא רצו, ותמיד העלו שם, היו שם הרבה רבנים והרבה חסידים חשובים, ואף על פי כן, הדברי חיים מתעקש להעלות אותו לתורה, וסיים את הקריאה שלו במות יומת הרוצח, בפרשת הרי מקלט. ואת החסידים זה מאוד הפחיד, החסידים לא רצו לחזור עם הבעל עגלה הזה אחר כך הביתה, והבינו שהדברי חיים רומז להם שהוא רוצח. אמר להם, אמרו את זה לדברי חיים, אמרו לו, לא, אתם יכולים לנסוע איתו הביתה, הכל בסדר. לא, לא זאת הייתה הכוונה. נסעו איתו הביתה, אחרי כמה שבועות הוא סיפר לרבי מידש, שממנו השתלשל הסיפור הזה, שהוא היה רחמנא ליצלן, נוהג להקות בתוך ביתו, השם ישמור ויציל, כנראה מה שמע מהסיפור את אשתו, אולי גם את הילדים, שניהם דברים איומים ונוראים. והוא ידע שזה לא טוב, אבל מה שלא היה לו כוח לעצור בעצמו, לא היה לו כוח המעצור, הוא לא שלט בעצמו. ומאז אותה עלייה לתורה אצל הדברי חיים מצאנז, זה הפסיק. ואז פרשו חסידים שבעצם הכוונה הייתה מות יומת הרוצח, לא שהוא רוצח, גם זה אולי ברמיזה, שמה לקטה לכולה, מה לקטה לפלגה, שמישהו מכה, תשתו רחמנה לצלן, זה רציחה. אבל הם פרשו שהוא אמר מות יומת הרוצח, מות יומת הרציחה שבו, הוא עצר את ההתפרצות הזאת שיש בה משום שפיכות דמים שהייתה אצלו, ואם שבכוח התורה, דברי חיים היה פוסק, שבכוח התורה פעל תיקון הנפש גם אצל אותו בעל עגלה, וזכותו תגן עלינו, וללכת בדרכיו גם בצדקה,
גם בעבודה, גם בתורה, וישועות לכל עם ישראל.